היום כל דבר קטן שאנחנו מצליחים לעשות זה גורם לי לבוא ולהגיד אני יותר טוב ממך. גבר מפרנס את אשתו, אומר תגיד תודה רבה שאני מפרנס אותך, אומר הקדוש ברוך הוא תגיד תודה רבה שאני מפרנס אותך. אישה עושה קצת טובות לבעלה, אומרת תגיד תודה רבה שהתחתנתי איתך. אומר הקדוש ברוך הוא תגיד תודה רבה שאני נותן לחיים. אף פעם אל תגידו בלב שלכם אני יותר טוב מאף אחד בעולם. בחיים שלך אל תגיד אני יותר טוב מאשתי, אני יותר טוב מהילדים שלי. ואם ראית בן אדם רשע, אם ראית בן אדם שהוא לא כל כך צדיק, אם ראית בן אדם שמתנהג בצורה של חס ושלום לא יפה, אל תחשוב שאתה יותר טוב ממנו. אתה יודע למה אל תחשוב שאתה יותר טוב ממנו? כי אם אתה היית במקומו, יכול להיות שהיית הרבה יותר גרוע ממנו. ולפעמים אנחנו מזלזלים באנשים אחרים, במידות שלהם, בכסף שלהם, תראה זה תפרן, זה אני, זה אין לו כלום, זה לא מצליח, זה לא הולך לו, זה לא ככה וזה לא ככה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה היית במקומו, אתה היית הרבה יותר גרוע ממנו. איך אתה יכול לבוא ולהגיד אני יותר טוב ממנו? אין מושג כזה בעולם, אני יותר טוב מאף אחד בעולם, כי מה שיש לי זו מתנה שאני קיבלתי מבורא עולם, ומה שיש לך זו מתנה שאתה קיבלת מבורא עולם, ואם בורא עולם יתהפך, יהפוך בינינו, יכול להיות שאני אהיה הרבה יותר גרוע ממך. וזה נקרא מידת הענווה. אם כל גבר היה נכנס היום הביתה ואומר לקדוש ברוך הוא לפני שנכנס הביתה, תודה רבה לך בורא עולם שנתת לי את האישה שלי, והאישה הייתה אומרת 5 דקות לפני כן, תודה רבה בורא עולם שנתת לי את הבעל שלי, לא היו גירושים בישראל. לא היו גירושים בישראל. היינו יודעים להעריך אחד את השני, להעריך אחד את החבר שלו. לא היינו באים ומתנסים על החבר להגיד אני יותר טוב ממך, אני יש לי יותר ממך, אני יותר חכם ממך, יש לי כסף יותר ממך, אני גיבור יותר ממך, אני יפה יותר ממך, או כל מיני משפטים אחרים חס ושלום. ההפך בדיוק. אתה יותר טוב ממני, כי אני לומד לראות כל הזמן את מעלת חברנו ולא את חסרונותיו. וזה היופי שביהודי, שרואה מעלת חברו ולא את חסרונותיו, כלומר שאני מצליח לראות את מעלתך ולא את החסרונות שלך. ועל ידי שאני מצליח לראות את המעלה שלך ולא את החסרון שלך, אני מגביה אותך להיות יותר טוב ממני. אני מגביה אותך להיות בן אדם חשוב יותר ממני, שאני בעצם עכשיו מתכבד בך ולא חס ושלום מזלזל בך.